עכשיו הבן אדם בא, בואו, נפקעתי בקיר. בואו, עכשיו. או שאני נופל, מעצמי אני נופל. הוא עוד לא, עוד לא בגע בי, הוא רק מאיים. הוא נופל, אז ברגע שהוא בא, אני הולך 45 מעלות. זה הדבר הראשון שאני רוצה שתתעבור. אתה רוצה מעלות. הוא בא, אני הולך 45 מעלות. אבל, הנחה היא בעייתית ביותר. שהוא בוקר, אני יוצא ממנה. אני יוצא ממנה ואז אני יכול לתפוס אותו ולעשות לו כל מיני דברים. אני יוצא עם היד, אוקיי? אני יוצא עם היד ולוקח את תופס לו את שתי הידיים, מביא אותו לצד השני ומוריד אותה, אוקיי? בסדר? אוקיי, אחרי זה אני יכול למשל לכוון את זה אליו, אוקיי? לכוון את זה אליו, או להפוך אותו. קדימה, פותח אותך. תסביר מה קורה? ברגע שתבלום, תבלום. סליחה, פשוט תבלום יותר לאט, תבלום יותר לאט. אוקיי, באתי לפה, אתה רואה? הוא מודע למה שאני עושה. אני יכול לשנות, אתה יודע. אוקיי. תראה לך דרונת. אוקיי. אז תן תהיה לך. רואה? זאת אומרת, ידיים, ידיים קדימה, ידיים קדימה, בעלייך, אין לי הרבה איפה לצלות. אוקיי? אז יכול להיות שבמצב כזה, אני בכל זאת צריך לשלוח ידיים. כי זה מצב שאין לי, הקיר מפריע לי. אין לי לאן לצלות. הוא בא, אני קופץ, הוא בא אליי. אני קופץ, אוקיי? סליחה, אבל קצת נפתחתי. אוקיי? אוקיי, זה פה. עכשיו, אין לי איפה לזוז. איפה לזוז. אבל תראו, זה דברים, זה דברים שיש שלו. למשל, לתפוס את הבשר. לתפוס את הבשר. לדברים, לתפוס את הציצית. סליחה, אני מצטער, רק מעל. לתפוס את השיער, לתפוס את הציצית. אוקיי? לעשות דברים, רואים? לתפסו את הבשר. עכשיו יש כמובן עוד נקודות תורפה, כל מיני ועוד דברים אוקיי? כשהוא בא ולתקוף, אני עושה את זה ואז אני עושה את זה ואני מוריד אותו תרגיל נורא טוב, עובד עד שאתה פוגש סכינאים זה נורא יפה, תראו, אני עושה פה הרבה ממש מורדתי אותו השאלה אם בכלל אני אגיע למקום ואז אני בועט אותו הביתה הזאת היא דבר נורא נורא חשוב לה כי למרות שיש לו יד וסכין, יש לו extension, הבעיטה היא תמיד, כשאדם מתקיף מלמעלה, אז הבעיטה היא יותר ארוכה, הרגל יותר ארוכה מהיד, עשית בלימה, אם הוא תוקף אותי, אני בא ואני בולם אותי, הוא מצליח גם לבלום אותו ולתת לו בעיטה, זה עוד יותר טוב. אתם מבינים? אבל חשוב, שאם הוא בא אליי ויצאתי, ובעלת בעלת השלושי, אוקיי, אז אני יוצא פה, נותן לו פה עוד בעיטה, רואים? ונותן לו פה ומוציא אותו פה לפעולה. שוב, אתם רואים איזה צורה רצונית? יעילות של תנועה, אוקיי? אני יכול לקחת את זה. בציר מצבידים, אוקיי? אגרוף, להרחיק גם את האגרוף השני שלו. אגרוף, אוקיי. אני יכול פה להוריד אותו. הטובה ביותר שאנחנו מצאנו זה התנועה הזאת. עכשיו אני אסביר מה זה התנועה הזאת. אם הוא בא אליי ככה, אני עושה את זה. אוקיי? אז בן אדם עומד פה, אני עושה את זה. ואז אחרי זה אני עושה את כל הדברים שאני יכול לעשות. אני עושה את זה. אחרי זה אני חוזר לכל מיני דברים. בואו נצא אחרא אליי להסתכל, פה ישר, אני בא ונותן פה מחכה. אני אעשה את זה יותר חלק. אתם רואים, זה אפקטיבי מאוד, העסק הזה. סליחה. אוקיי, אני בא פה. אתם רואים? עוד פעם. אני עומד כאן, וברגע שהוא בא, אני בא פה. אוקיי, אני נותן פה מחכה. עכשיו אני יכול לבוא למשל, ולתפוס פה כאן. Thank you.
לנצח אותו, אוקיי? רמה מאוד גבוהה. שתים לב שאני שולט לו על הרגליים. אוקיי, אני כך. אוקיי, אני כך, הוא בא. אוקיי, אני משתמש בכיסא, אני מרים כיסא. ראיתם? פגעתי לו ביד. אז פגעתי לו ביד, תפסתי אותו. עכשיו אני הפכתי להיות אוקיי. אוקיי? זאת אומרת, אוקיי, אני יכול לזרוק אליו את זה. זאת אומרת, אני משתמש בכלים מה... אתם רואים? אני משתמש לזה ממש כמו כלי נשק. זה פה, אני יכול ממש להשתמש לזה. אוקיי? אז מה שאני מנסה להביא לכם,